יש מצב גדול, הפסד בודד, למה צריך לבודד? הפסד בודד, למה צריך לבודד? כדור החוץ של אשדוד, שתי דקות בתוך המשחק, דחיפה קלה של אילוז, אין כאן עבירה. עכשיו ברוכיה, אוסיאקו ראשון, פעם נוספת אוסיאקו, עכשיו אבו ענזה מצליח חמץ את הכדור ממש לפני שהוא יוצא, אבל הכדור הבא של באר שבע עם כדור החוץ. קראי מנסה להוריד את הכדור לרביבו, אילוז עם המסירה, עדי ברוכיה, אילוז עם המסירה, עדי ברוכיאן, עדיין ברוכיאן, שומר יפה על הכדור, מאבד אותו עכשיו לאבו ענזה, ביטון עם המסירה, עדי ברוכיאן, עדיין ברוכיאן, שומר יפה על הכדור, מאבד אותו עכשיו לאבו ענזה, ביטון, לסוויסה, עדיין סוויסה, עכשיו עם פלצ'וק, נתקלים שם שני שחקנים בשבע אחד בשני, ופלצ'וק עובר את העבירה על אבו ענזה. עכשיו ביטו פסט הדאבל פאס עם אבו ענזה, גביש לפני מקראהם, עכשיו באר שבע להתקפה עם ברוכיאן, עכשיו אילוז, נסר רוצה את המסירה, מקבל אותה, עדיין נסר, מעדיף להיכנס למרכז, אשדוד אוהבת את הכדור חוץ שלה, כדור ארוך של ג'ידה, יועד לנסר, שינאו המציל אותו, עכשיו פטי, אילוז עם אבו ענזה, מקרייב, לרנה, סוארס, ברוכיאן, שולט בכדורי הגובה, אבו ענזה עבר לצד השני, פלצ'וק, נסר, נסר עם משחק מעט לפולה, סוארס, דוד זאדה עם אוסיאקו, ביטון חספס שם את הכדור אביתר אילוז, אבל דוד זאדה מגיע בזמן, ארקון, אין שם עבירה על אבו ענזה, אבל הוא קם מהר, לוקח את הכדור, אין שם עבירה על אבו ענזה, אבל הוא קם מהר, לוקח את הכדור, עכשיו יש כאן עבירה של ברוכיאן, נופל ברחבה בצד השני, זאטמה לא שרת לפנדל, אז אולי צהוב לפלצ'וק על ההתחזות, שינאו עכשיו עם ההגבהה, שוער חלים, השופט חלים זאטמה, רביבו, עכשיו סוויסה, גם סוויסה עושה עם עבודה טובה, עכשיו סוויסה, גם סוויסה עושה עם עבודה טובה על האגף, עולה ויורד, אתה כאן עכשיו עבירה על סוארס, אבל היתרון אילוז, סוויסה לא מצליח להשתלט על הכדור, אבל עכשיו ברוכיאן, ברוכיאן עשה חזקה מאחור של סיאקו, מגיע לפני רביבו, עכשיו ברוכיאן לאוסיאקו, חוזר הכדור לברוכיאן, סוארס, משחק מצוין היום לעודד גביש, ככה משחק שחקן שעבר תאונת דרכים לפני המשחק, אשדוד לוחצת לפני הירידה למחצית, רוצה להשיג את שער היתרון, אולי עכשיו עם אבו ענזה, רביבו, הוא חזק מדי להרפו, אין לקום, במקרה הזה אוסיאקו, אבל למה ברוכיה לא בועט 20 מטרים מהשער, ובינתיים אשדוד המתפרצת, עם
פה שם עם דחיפה קלה על אבואנזה, אבל יש את היתרון של אשדוד. על המגן הימני של אשדוד, איבד את נסר בשמירה. אבואנזה. עכשיו את ג'ידה מרחיק, זרח המשתולל, הוא לא אוהב את המשחקים המיותרים האלה. דקה אחת תוספת זמן. זה מה שמוסיף זקנה למחצית הראשונה. דקה אחת תוספת זמן. זה מה שמוסיף זקנה למחצית הראשונה. דקה אחת. מגיש עוצר את אבואנזה. דרבי הדרומי. משחק טוב היה לנו במחצית הראשונה. משחק עצבי, הזדמנויות ליד שני השערים. תלחמיד, עכשיו ביטון. כדור ארוך לאבואנזה, אילוזיטו. נביש לפני מקרהם. סיאקו יש כאן עברה עבד אל חמיד עד כדור טובה של שחקני אשדוד עכשיו אבואנזה פתאום יש לו בעיטה טובה מנסית כיפת ברזל אופיר מרציאנו איזה מעטפת אווירית הוא נותן להגנה של אשדוד הרגליים של ביטון אשדוד מתקשה לצאת קדימה אבל אולי עכשיו עם אבואנזה אין שם עבירה לצאת קדימה אבל אולי עכשיו עם אבואנזה אין שם עבירה איפה הקישור של באר שבע לא חוזר אילו מקביע את הכדור לאוסיאקו, משאיר אותו עכשיו לנסר. אבואנזה. אבואנזה, אין כמעט הגנה לבאר שבע. עכשיו רביבו משאיר את הכדור לעבד אל חדוד. דורף גבאי כבר עומד לו על קו האמצע. איזו מסירה מסוכנת של תומר סוויסה. אבואנזה קיפל לדוד רביבו אבואנזה עדיין אבואנזה עם הביטה עדיין של ג'ידה חייף לצאת עוזר מהפציעה שבוע שעבר ככה מתחילת השבוע נכנס כמחליף מקריית שמונה ומולה בהרכב מדויקת אבואנזה מרקוביץ'